que você gostaria de beber? Ma tirtze lishtot? Conheço um lugar maravilhoso, não muito longe daqui. Ani makir makom nehedar, lo rachok mikan. Pode me passar o seu número de telefone, Facebook, e-mail? אפשר לקבל את המספר שלך, הפייסבוק שלך, הדואר האלקטרוני שלך. Você tem um preservativo? יש לך קונדום? Posso te beijar? אני יכול לנשק אותך? Sim, por que não? כן, למה לא? Você está linda esta noite. את נראית נפלא הערב. מה תרצה לשתות? אני מכיר מקום נהדר, לא רחוק מכאן. אפשר לקבל את המספר שלך, הפייסבוק שלך, הדואר האלקטרוני שלך. יש לך קונדום? אני יכול לנשק אותך? כן, למה לא? את נראית נפלא הערב. Não, eu não posso. לא, אני חושש שאני לא יכול. Tem uma balada de dança por perto? יש מועדון ריקודים באזור? Está saindo com alguém? את יוצאת עם מישהו אחר? O que você gostaria de comer? מה תרצה לאכול? Você tem um isqueiro? יש לך מצית? Eu gostaria de ir dançar a um concerto, assistir um filme. אני רוצה ללכת לרקוד לקונצרט. לראות סרט. Quais são os seus planos para hoje à noite? Amanhã? מה התוכניות שלך להערב, למחר? לא, אני חושש שאני לא יכול. יש מועדון ריקודים באזור? את יוצאת עם מישהו אחר? מה תרצה לאכול? יש לך מצית? אני רוצה ללכת לרקוד, לקונצרט, לראות סרט. מה התוכניות שלך להערב, למחר?